רוצה להודות לכל מי שבא, זה מאוד חשוב לי שאתם פה, זה מאוד חשוב למכללה. אני מאוד שמחה לראות אתכם, ואני מקווה שבאירועים הבאים אתם תהיו עוד רבים. כשאני מסתכל כאן מסביב, למעשה אני רואה משפחה. הבוגרים הם למעשה כרטיס הביקור של המכללה. אנחנו מכללה צעירה וסך הבוגרים שלנו כ-1,500. ואנחנו מאחלים לעצמנו שיהיו לנו עוד אלפי בוגרים, ואנחנו עובדים קשה על הארגון עצמו ועל הקמת הקשר וחיזוק הקשר איתכם עם כל הבוגרים. אם יש לכם מישהו בעבודה שכל הזמן מדבר בקול רם, תגיד לנו, היינו ביום חמישי אצל דוקטור בן ציון, הסביר לנו מה הבעיה שלך. זה לא פשוט להנהלה להזמין סקסולוג לערב בוגרים. חשוב, תודה רבה לכם, ערב טוב, תודה רבה. תודה רבה.